Cześć, tu Agata z kanału Izraelia. Witam Was serdecznie w nowym odcinku. Bardzo się cieszę, że mamy dzisiaj dobrą pogodę, bo w ostatnich dniach w Tel Awiwie non-stop lało, a dzisiaj jest 20 stopni, chociaż mamy luty. Dlaczego się cieszę? Dlatego, że będziemy chodzić sobie po ulicach Tel Awiwu i sprawdzać, jaką wiedzę mają Izraelczycy na temat Polaków. אני עולה חדשה מפולין, תודה רבה, ואני בודקת מה ישראלים יודעים על פולין. אתה יודע משהו על תרבות פולנית? אני לא יודע הרבה על התרבות הפולנית, אבל אני יודע שיש את שופן. מה זה שופן? פרדריק שופן. שופן. שופן, סליחה, המלחין, כן. אני חושב שפולין מדינה חשובה, מדינה גדולה, ושצריך לשמור על יחסים טובים איתה. יש לנו עבר משותף. מה אתה חושב, איזה אוכל אנשים בפולין אוהבים לאכול? אין לי מושג, אבל בטח משהו עם דגים. נראה לי משהו עם דגים. אוקיי. ואתה חושב שפולנים יותר שמאלנים או ימנים? היום יש שם ממשלת ימין, שמרנית. אני יודע שיש כאלה גם שחושבים הפוך. זה דמוקרטיה, כמו במדינות אחרות. אתה יודע משהו על התרבות פולנית? טוב, אני במקרה, אבא שלי פולני במקור. באמת? מאיפה? אני יודע שסבא שלי היה בוולבז'יך. כן, דרום מערב כזה. וטוב, סבא בוגרי שואה, כזה. אז זו התרבות. הייתי איזה סופש בוורשה, יצא לי לראות, להכיר קצת זה. אהבת ורשה? כן, אחלה וייב מסיבות יש. נכון. אני מוורשה. כן. ומה אתה חושב שאנשים בפולין אוהבים לאכול? טוב, זה כזה אוכל מזרח אירופאי, כזה גולש כאלה, זה הקו. שוב, זה קו מהבית גם בשבילי. אתה יודע מילים בפולנית? לא, ממש לא. אתם יודעים מילים בפולנית אולי? וואי, אני לא זוכר. דה נט, אותו דבר, לא? דה ונט. לא, זה רוסית. ואתה חושב שאנשים בפולין יותר שמאלנים או ימנים? לא יודע, נראה לי יחסית תלוי את מי את שואלת. בערך בוורשה יותר שמאלני ליברלי, ומחוץ יותר קתולי פונדמנטליסטי. Lots of Polish in the area that I live in. They come to work? Yeah. Very divided country. So, you know, and with the abortion law change, etc. So the country is very divided. So that's the perception, as many countries are. אני עולה חדשה מפולין ואני בודקת מה ישראלים יודעים על פולין. את יודעת משהו על תרבות פולנית אולי? פולנית, כן, אוכל עם הרבה סוכר. יש לכם קניות, ורשה, קניות שם מאוד בזול, אתר תיירותי מאוד אטרקטיבי, היסטוריה מפוקפקת עם פולין, וזהו, והרבה פולנים גרים פה, הרבה אנשים מפולניה. כן, את חושבת שהרבה פולנים? ממוצא פולני. פולני, כן, זה אופי שלם, אופי מלא, הפולני. ואת יודעת כמה אנשים גרים בפולין? משהו כמו אולי 20 מיליון? 40. 40 מיליון? כן. וואו, גדלתם. ואת חושבת שאנשים בפולין יותר שמאלנים או ימנים? אני מאמינה שהם יותר ימנים. כן, כן. What do you think that Israelis know about Poland? Do you know anything about Polish culture? Food maybe? Poland? No, maybe only what their grandparents told them. Okay. How many people do you think live in Poland? Oh, I don't know, I'd guess about 40 million. Exactly, you guessed correctly. Yes. And which city do you think is the most liberal in Poland? I've got no idea, I don't know that much about it. Thank you very much. Have a good day. שלום, אפשר רגע? אני עולה חדשה מפולין ואני בודקת מה ישראלים יודעים על פולין. את יודעת משהו על תרבות פולנית? לא שזכור לי ממש. אוכל, משהו? נראה לי פילמני.
ואת חושבת שפולנים יותר שמאלנים או ימנים? מושג. לא, אני יודע קצת על המדינה, פחות על התרבות. מה אתה יודע על המדינה? על ההרים בגבול עם סלובקיה, וכדורגל, דברים שקשורים לכדורגל. זהו בגדול. לבנדובסקי, אתה מכיר? בדיוק. ואתה יודע איזה אוכל אנשים אוכלים בפולין? מניח שתבשילים כזה עם בשר, קדרות כאלה. ואתה יודע מי הנשיא של פולין? לא. ונראה לך שאנשים בפולין יותר שמאלנים או ימנים? נראה לי שימנים בתקופה האחרונה. אתה יודע איזה עיר הכי ליברלית בפולין? בא לי להגיד שקרקוב, אבל אני לא באמת יודע. סתם זה ניחוש, נראית לי מודרנית כזאת. תודה רבה, אחלה יום. תודה. What do you know about Poland? Do you know what currency we use in Poland, for example? I have no idea. It's okay. Do you know how many people live in Poland? I would say 10 million people, perhaps. It's 40. 40? Yes. Yeah, it's a lot. And yeah, what do you think people like to eat in Poland? The type of food? I'm not sure. ואתה יודע איזה מטבע יש לנו בפולין? לא, אני לא יודע. Do you know how many people live in Poland? אני חושב שזו מדינה גדולה, 40 מיליון. בדיוק, 40 מיליון. כן. של הגיאוגרפיה, אני יודע. אבל מאוד, לא ביקרתי, אני הייתי כמעט בכל אירופה, אבל דווקא לא יצא לי עדיין לפולין, ומאוד רוצה לבקר, כן. ואתה יודע כמה אנשים גרים בפולין? לא, אין לי מושג. מה נראה לך? 6 מיליון? לא, איפה 6 מיליון? הרבה יותר. 40. אוקיי, טוב לדעת. יש קרקוב, ויש, איך קוראים הקפיטל? זה... ברשה, כן, בברשה. אומרים שיש בנות מאוד יפות שם. נכון. זה מה שאומרים. כי פה יש הרבה רוסיות, אשתי דווקא ברוסיה גם. ואז הם תמיד מדברים ככה, לא שמדברים כמו בצחוק, מי מקנא למי, כאילו, מי יותר יפות או מי יותר אלגנטי, הפולניות או הרוסיות. ויש מילים ככה לא יפים שמדברים אחד השני גם. אתה יודע משהו על תרבות פולנית? לא, את האמת שלא. אבל אני בטוח שיש הרבה שיודעים. שיש הרבה מה? אני בטוח שיש הרבה שיודעים, אני אישית לא יודע. אתה יודע מי הנשיא של פולין? אני ראיתי אותו כמה פעמים בטלוויזיה, אבל לא זוכר בדיוק איך זה. כי יש כמה דברים כמה דברים נגד כאילו שמדברים לא כל כך נכון אחד על השואה או על דברים כאלה, אז הוא מופיע שם ואני חושב שהוא עומד יפה, הוא אומר דברים נכונים, לדעתי. אתה חושב שאנשים בפולין דתיים או חילונים יותר? אני חושב שיש הרבה דתיים, כמו סליחה שאני עוד פעם משווה, כמו פעם לא היו אנשים חושב ברוסיה כל כך דתיים, אבל עם הזמן אנשים חזרו לדת, שזה דבר טוב לדעתי. דת זה דבר טוב. להאמין, לשמור על משהו, זה נותן איזה מין כבוד לבן אדם. אתה יודע מטבע בפולין? זלוטי. נכון. נראה לך שאנשים בפולין יותר שמאלנים או ימנים? קשה לי להגיד על זה, אבל אני חושב יותר שמאלנים. ואיזה עיר הכי ליברלית נראה לך? משמה? מפולין? אני לא יודע, אני לא מכיר. איזה עיר הכי ליברלית בפולין? לא יודע. אתה יודע? ורשה אולי בגלל הפופולריות שלה, אבל תכלס אני לא יודע. לא. האמת, ביקרתי בפולין, הייתי בפולין. כן? כן. כל הבתי ספר בישראל נוסעים לפולין בכיתה י"א-י"ב. היינו בקרקוב, היינו בוורשה, עשינו סיבוב בהרבה. הכלכלה שם לא כל כך טובה, לדעתי.
המשכורות, הסטנדרט של החיים לא כל כך גבוהים, אז הרבה פעמים בגלל שקורה את זה, גם בדרום אמריקה קורה המון את זה, אז אנשים הולכים לשמאלה באמונה שישתפרו את המצב הכלכלי שלהם. שזה מדבר הרבה, זה אומר יותר עבודות, משכורות יותר נורמליות, יותר ריאליים עם הבית, שהיום חסר המון בתים בכל העולם, גם פה הבתים בשמיים, ולא כל אחד, באמת לא כל אחד, למרות שפה ברוך השם יש עבודות, שני אנשים עובדים, אבל לא מספיקים עדיין לקנות דירה. ומי הנשיא של פולין? אין לי מושג. ונראה לך שאנשים בפולין יותר שמאלנים או ימנים? אני שמץ של מושג, כאילו מה... אתה יודע? שמאלנים, אני מנחש. שמאלנים. כן. וכמה אנשים גרים בפולין, את יודעת? אבל הכסף שלכם זה זלוטי. נכון. כן. השמות משפחה בפולין משתנים בין הגברים לנשים? כאילו סקי וסקה בסוף? נכון. נכון? כן. כן, אני טרנובסקה. ואם זה גבר, זה טרנובסקי. מעולה, טוב לדעת. Tודה raba. Jom tov, toda. I właśnie w tym momencie padł mi telefon, więc ja się już z Wami żegnam. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Zostawcie łapki w górę, subskrybujcie, komentujcie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Buziaki, hej!